כולכם, סביר להניח, רוצים לדבר אנגלית באופן שוטף, אבל לא כולם מצליחים להישמע טבעי כשהם מתנסחים באנגלית. אחת הסוגיות הנפוצות הוא שימוש לא טבעי של המילה קויז בתוך משפט. בווידאו הזה נדבר על מספר דוגמאות בהם יש נטייה להשתמש במילה קויז בצורה שלא אופיינית למי שהוא דובר אנגלית שפת אם. וכמובן שנדבר כיצד כן נכון להתנסח במקרים שכאלו, כדי שגם אתם תוכלו לדבר אנגלית באופן טבעי. מתחילים! היי, שלום לכולם, אני דפנה מ-English for you. כאן בערוץ אנחנו מביאים לכם תכנים מגוונים במטרה להעשיר את עולם המושגים שלכם בשפה האנגלית. ממש כמו הווידאו הזה. אז אם אתם חדשים כאן בערוץ, תלחצו על כפתור ה-subscribe, ואל תשכחו ללחוץ גם על הפעמון. כשאנחנו מדברים על משפטים של cause and effect, אנחנו מדברים על משפטים שבהם אנחנו מתארים סיבה למשהו, the cause, ואת התוצאה שלה, the effect. בואו ניקח דוגמה פשוטה. The Financial Crisis Cares several problems. פירוש המשפט, המשבר הכלכלי גרם למספר בעיות. כמו שאתם רואים, בהחלט דוגמה פשוטה. The Financial Crisis זה הסיבה, the cause. כאשר התוצאה, the effect, זה מספר בעיות. Several problems. עכשיו בואו נסתכל על דוגמה נוספת של cause and effect, רק שהפעם... לא נשתמש במילה cause. שימו לב למשפט הבא: The Election Provoked an Outcry בתרגום פשוט, משמעות המשפט, הבחירות גרמו לזעקה. ובתרגום חופשי זה, תוצאות הבחירות גרמו לזעם רב, מחאה. אבל שימו לב שלא אמרנו The Election caused an Outcry. עכשיו חשוב להדגיש שגם אם הייתם משתמשים במילה caused במשפט הזה, בהחלט היו מבינים אתכם, ואין כאן טעות דקדוקית. העניין הוא שאתם לא תשמעו דוברי אנגלית מדברים בצורה שכזו. באנגלית ישנם חיבורים של מילים שמאוד מזוהים עם מצבים מסוימים. חיבורים אלה נקראים collocations, ולמעשה השימוש ב-collocations זה אחד הדברים שמעידים על כך אם אתם מדברים אנגלית בצורה טבעית או לא. בואו ניקח עוד דוגמה. The Blizzard wreaked havoc on the highway. מה אתם אומרים? איזו מילה במשפט הזה נשמעת לכם כתחליף למילה caused? אם עניתם לעצמכם שהמילה היא wreaked, אז בהחלט צדקתם. לפני שנסביר את העניין, בואו נבין את פירוש המשפט. The Blizzard wreaked havoc on the highway. שזה אומר, סופת השלגים גרמה להרס על הכביש המהיר. שוב, גם כאן יכולתם להשתמש במילה caused, אבל היותר נכון הוא להשתמש במילה wreaked. עכשיו, כשאתם מתחילים לקלוט את העניין, נסתכל על דוגמה נוספת. The secretary's behavior prompted speculations. איזו מילה במשפט הזה ניתן היה לחשוב להחליף אותה עם המילה caused? אם בחרתם ב-prompted, אתם צודקים. פירוש המשפט, ההתנהגות של השר גרמה לספקולציות. The secretary's behavior, ההתנהגות של השר, שזו הסיבה, the cause, prompted speculations. גרמה לספקולציות. ספקולציות זו התוצאה, The Effect. פירוש המילה prompted במשפט הזה זה עורר מה שגרם. לכן בהחלט אפשר היה לומר, The Secretary's Behavior CAUSEED ספקולציות. אבל שוב, זה יסגיר את האנגלית הלא טבעית שלכם. זכרו, ככל שתקפידו להשתמש בפועל הנכון, כך תשמעו יותר טבעי ממהאנגלית שלכם. בואו ניקח עוד דוגמה. קצת טריקית. The strike spelled disaster for the economy. גם כאן, מה המילה שלדעתכם אפשר להחליף אותה עם המילה caused? אלו מכם שענו, spelled, צודקים בהחלט. אלו מכם שבטעות פירשו את המילה spelled כלאיית, טעו כאן. אבל זה בסדר גמור. הרבה מתבלבלים עם הפירוש של המשפט הזה, ואנחנו כבר נסביר את העניין. אבל לפני כן, תזכורת קטנה. אם עדיין לא לחצתם על כפתור הלייק של הווידאו, עכשיו זה הזמן. <tip> תזכרו שזו הדרך שלנו לדעת שאכן אהבתם את הווידאו. אז הזכרנו את המשפט, The strike spelled disaster for the economy. פירוש המשפט, השביתה גרמה לאסון כלכלי. כאן המילה spelled היא מלשון גרמה, הביאה איתה, ובהחלט לא לאיית. אז כפי שאתם רואים, ישנם מצבים שאם רוצים לתאר אותם בצורה טבעית באנגלית, חשוב לדעת את המילה הנכונה שמתארת את המצב. כשאתם מקשיבים לדוברי אנגלית, תשימו לב באיזו מילה הם משתמשים כדי לתאר מצב כזה או אחר. אתם תראו שזה יפתח בפניכם עולם רחב של מושגים. איזה משפטים יצא לכם לשמוע באנגלית, שבאותו רגע התרשמתם מבחירת המילה או הביטוי של מי שדיבר? האם הבנתם את המילה או שהתקשיתם? ספרו לנו בתגובות למטה, אנחנו נשמח לשמוע מכם. ואם יש נושא מסוים שהייתם רוצים שנדבר עליו באחד הווידאו הבאים שלנו, ספרו לנו גם בתגובות למטה. אנחנו נשמח לשמוע מכם. להתראות בווידאו הבא.